שלום לעורך הדין אלדר אדטו. שלום דפנה. היום בא לי לדבר איתך, לשמוע ממך על, נקרא לזה, עצות, טיפים ליזמים, איך לפנות לדיירים. אני אתחיל קצת מההתחלה, כי זה קצת, יש להם את כל ההליך, אבל אני תמיד אומר ליזמים, וזה מאוד מאוד חשוב מבחינת כל יזם, גם אם הוא יזם שביצע הרגע, סיים את הפרויקט של המגדל הכי גדול בישראל, ואם זה יזם מתחיל. את הדייר עצמו לא מעניין היזם אם הוא באמת סיים שכונה או כל דבר שהוא צריך לבוא אליו באמת עם ענווה וצניעות ולדבר עם הדייר בגובה העיניים. היזמים צריכים לזכור שבסופו של יום בפרויקטים של פינוי בינוי, הדיירים שגרים בבניינים האלה, זה אלה הדירות שלהם, אין להם מעבר. צריכים לבוא, לדבר איתם בצניעות, להסביר להם. לא להתנסות עליהם ולא להגיד להם תראו באיזה דירות אתם גרים ותראו באיזה שכונה אתם גרים ויש לכם לכלוך וזומה. הדיירים יודעים את זה, לא צריכים לדרוך עליהם לעניין הזה. תבוא אליהם בצורה מכובדת, תעריך את איפה שהם נמצאים, תסביר להם בצורה די מפורטת מה הם צריכים לעשות, הדיירים יעריך אותך. אל תתנסה עליהם, אל תגיד להם, אל תעשה להם, תראו איפה בניתי. אתה בעצם אומר, הם מחפשים את הבן אדם שמאחורי היזם. הם מחפשים את הבן אדם, הם מחפשים בראש בראשונה, יזמים יש מעל ומעבר, חברות גדולות יש מעל ומעבר. צריכים הדיירים להבין בדיוק מי עומד מולם. בן אדם שמבין אותם, שיסביר להם, שיבין אותם שבמקרה ויש להם איזה צורך כלשהו, הוא יהיה זמין אליהם. דיירים לפעמים, זה די מדהים שאתה מגיע בכל מיני פרויקטים, אתה רואה את הדברים הקטנים שמזיזים לדיירים, אתה אומר, אתם תקבלו 25 מטר מרפסת וכדומה, אבל לפתע שהדבר הקטן, פתאום אתה אומר להם, תקשיבו, והיזם גם מתחייב שתשלמו את אותו שכר דירה כמו שאתם היום לחמש שנים, ה-500 שקל האלה שמוסיפים להם לשנה, זה מה שעושה את השינוי. זה מה שעושה להם את הכל, וזה די מדהים. הדברים הקטנים האלה שצריכים להבין, הם הרבה יותר מדבר אליהם מבחינת המטרים. הדייר רוצה להבין, בסופו של יום שקשה לו מדי חודש, הוא חושב על הדירה החדשה, והוא מתחיל לחשוב, ארנונה, חשמל, מים, מאיפה אני הולך לשלם את זה? אם אתה מביא להם את הפתרונות הקטנים האלה, יופי של דרך. זה מה שקונה אותם. לא סתם הלכתי לנושא הזה, כי באמת היום יש המון יזמים, והדיירים איכשהו שומעים מגוון רחב של הצעות, שכל הצעה יש בה שונות מסוימת, זה מבטיח להם 25 מטר, הוא מבטיח להם רק 20, הוא לא נותן להם בכלל כלום, אבל יש גם כמה הצעות שהן זהות לחלוטין, ובסופו של דבר משהו צריך לחתוך ולגרום להם לדעת במי לבחור. יפה, אז הגעת לנקודה הכי חשובה, כי אם אנשים נותנים את התמורות האלה, את הדיירים, רוב הדיירים, אני בא ואומר, כשמציגים בפניהם תוכנית, הם לא בדיוק מבינים את המשמעות של התוכנית, כי הם לא יודעים לקרוא תוכנית. תבואו עם הדמיות, תבואו עם תמונות, תבואו עם התמונה של איך תיראה דירה, כדוגמת הדירה הזאת. הדיירים, אתה רואה את העיניים שלהם נפתחות כשהם רואים את הבניין, כשהם רואים את הדירות החדשות, תבואו עם הדמיות. ויש לי יזם שבא ואומר, אני לא משקיע בהדמיות לכל פרויקט שאני הולך. כי הוא לא רוצה להוציא כסף. לא רוצה להוציא כסף, אז הוא יישאר לאחור. זה בדיוק כמו אלה שהלכו ללמוד עם לפעמים הם לא לארג'ים בכסף הקטן ולא מבינים שזה מה שקורה. הם לא מבינים, זה מה שעושה, זה מה שמוכר את הדברים האלה. כשאתם מגיעים לאירוע שבו אתם הולכים להציג בפני הדיירים, אחרי שהנציגות אמרה לכם, אנחנו רוצים, תבואו כמו אקט של מכירות לכל דבר, תעשו אירוע בכנס, תוסיפו כסף על ארוחת ערב, תעשו מסכים ענקים, תוציאו הדמיות, אתם הולכים למכור פרויקט, וכשאתם הולכים למכור פרויקט, תוציאו כסף, כי אם הדיירים יראו את זה, ואם תעשו את ההדמיות הנכונות ואת הדירה הנכונה ואת ההדמיה של המטבח, האישה כבר תמשוך את הבעל מהאוזן, בוא תחתום. כי לפעמים שוכחים של האנשים האלה שהם בסך הכל לא אנשי נדלן ולא חיים נדלן ולא עובדים בנדלן, אין את המעוף הזה לראות מה הולך לצאת כשמדברים איתם על חדש. הם יודעים לקרוא עם תוכנית, אבל הם רואים את הציור, הם לא בדיוק מבינים את הקווים, הם לא רואים, כמו שאת אומרת, את החזון איך הדירה הזאת נראית באיזה תלת ממה. תעשה להם את הדברים האלה. ואני אוהב להסתכל שתמיד יש את ההדמיות האלה, אני אוהב להסתכל לא על המסך, אני אוהב להסתכל על האנשים. כי אז אתה רואה פתאום מה הדבר שפתאום נפתח, אתה רואה את הוואו, אתה רואה את הדברים הקטנים, וכל דבר קטן אתה רואה את השינוי, זה משנה לו פתאום איפה החנייה תהיה לו קרובה, והוא משנה לו, אבל הדברים הקטנים זה מה שמשנה לאנשים, ותשקיעו בהדמיות, תשקיעו בדברים האלה, כי אם אתם הולכים כנס, תשקיעו כסף בכנס, כי הדבר הזה מוציא לכם את המחירות, מביא לכם את הדיירים לחתימה. אנחנו אוהבים, קוריוז אחר לגמרי, יש לאחר מכן מגיע השלב של החתימות,
יש לנו ממש מין פלקטים כאלה גדולים שהדייר חותם והולך ומדביק את הדירה שלו ומצטלם עם ההדמיה. את לא יודעת איך זה עובד, הדברים, האנשים מושרים, כאילו בזה הרגע קנו את הדירה. זה עובד, הדברים הקטנים האלה חייבים להכניס את זה יותר ויותר ליזמים, כי הם צריכים להבין. אז דיברתי עם הדיירים וכדומה, עדיין אתם צריכים את כל הטריקים והשטיקים האלה כדי להביא אותם לחתימה. ואחרי כל זה, אחרי כל הדברים האלה, תהיו בקשר עם הדיירים שלכם, תעדכנו אותם, תהיו זמינים, תדברו איתם, תסבירו להם, אתם לא נעלמים. הדיירים צריכים לדעת, יש טלפון, מה קורה? מעניין אותם לדעת שהייתם בוועדה, ומעניין אותם שהגשתם תוכנית, שזה לדעתי אחד הטיפים החשובים ביותר, באמת. תהיו שם, שקיפות, להיות זמינים, שידעו איפה עומדים דברים, להוציא מדי פעם איזשהו פרוטוקול, איפה עומד הפרויקט? היי, כשכן נעדכן, כי בוצעו 1, 2, 3, 4. הדייר מבסוט, הוא יודע שדבר זז. מתקשרים אליי לפעמים דיירים, אלדר, תקשיב, לא שמענו מה יזם חצי שנה, שנה. מה קורה? למה לא עונים? כי יזמים יקרים, אל תשכחו שהדיירים האלה, יש להם הרבה חברים שגרים ליד. ששומעים הרבה דברים. ושמקבלים בסוף את ההמלצות, אם כן ללכת או לא ללכת. הרב סרן שמועתי לפעמים עובד טוב, אבל הרבה פעמים הוא גם יכול לעבוד רע, כי בסופו של יום, תשמע, שמעתי ש... אני אוהבת, שמעתי זה, שמעתי זה גרוע. תקשיב, בסופו של דבר באמת אין מה לעשות. המלצות ומפה לאוזן ושם טוב, זה הדבר שתופס. וברגע שאתה נותן שירות טוב, כולם מדברים עליך, אז אולי זה תהליך קצת יותר ארוך וזה לוקח זמן, אבל זה מחזיר את עצמך. אבל זה מחזיק, שם טוב מחזיק. אני בא ואומר, שם טוב, אתה רואה את השירות והתודעה, וזה קודם כל מעבר לזה שזה מחלחל מלמעלה למטה לכל העובדים שלך, זה מחלחל גם ככה אחר כך לדיירים. ותהיו זמינים, כמו שאת אומרת, תהיו זמינים לדיירים, תקשיבו להם, דברו איתם, תנו עדכונים, יש חג, תארגנו אספת דיירים, תגידו, חג שמח, בקבוק יין, אנחנו רוצים לספר לכם מה היה עד היום. תודה. אז עד כאן כל הטיפים. לא כל, אבל ההתחלה של. תתחילו להתרכז מזה, בוא ומשם נמשיך להתקדם. תודה רבה לך. תודה רבה, דפנה.